שלום לכולם. פרשת תרומה פותחת בציווי של הקדוש ברוך הוא להתחיל בבניית המשכן ולהתרים לכך את בני ישראל. התורה כותבת, דבר אל בני ישראל ויקחו לתרומה. רק רגע, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לתת תרומה. אם כן, מדוע כתבה התורה ויקחו לתרומה? הרי המשפט הזה נשמע שגוי, ויתנו לתרומה, לא ויקחו. אבל דווקא במילים האלה טמון יסוד הנתינה. כל אדם צריך לדעת שהמרוויח הראשון מהנתינה שלו זה הוא בעצמו. כשהוא תורם למישהו אחר, נותן, מפרגן, תמיד הוא יקבל את הגמול מהצד השני, במישרין או בעקיפין, מיד או אחר כך. לכן אמרה התורה, ויקחו לתרומה. כי גם אם נראה לך שאתה נותן את התרומה, שאתה הצד המעניק, דע לך שבפועל אתה זה שמקבל, אתה זה שלוקח. גם המילה נתן נקראת ונכתבת משני הצדדים. התורה אומרת לנו מסר חשוב, נתינה זה עניין הדדי. תיתן לאחר פרוטה, תעניק לעצמך הרבה יותר. תודה על ההקשבה, שבת שלום ומבורך לכולם, וחודש אדר שמח.